שלום לכולם, תנועת הריבונות פותחת בסדרת מפגשי זום עם אנשי דת, עם אנשים מובילי דת קהל, כדי לנתח את המצב לאשורו וכדי להוביל לניצחון ישראל. הפעם עם פרופסור אריה אלדד. שלום פרופסור אריה אלדד. שלום לכם. כרופא, תמיד אמרת שכדי לתת תרופה נכונה צריך להבחן נכון את המצב, צריך אבחון מדויק של המחלה. אז נשמח אם תאבחן לנו כיצד הגענו לשבת השחורה, כיצד צריך להוביל אל הניצחון, וכיצד חוזרים לשליטה מלאה על עזה. המחלה היא מחלה כרונית, המחלה היא מחלה שבה ישראל שואפת ככל האפשר להיות מדינה נורמלית, ככל המדינות, בשעה שהיא מדינה שהוקמה בדרך לא נורמלית. התנועה הציונית היא תנועת שחרור לאומית לא נורמלית, וההיסטוריה של עם ישראל היא היסטוריה אנומלית בין ההיסטוריות של כל העמים בעולם, ולכן עצם השאיפה לנורמליזציה מלאה מנוגדת לבסיס שעליו הוקמה מדינת ישראל. אבל השאיפה הזאת, שהיא כל כך טבעית וכל כך נורמלית אצל בני אדם, מחרסמת לאט לאט במערכת החיסון שיש לנו כנגד האיומים שכל הזמן מקיפים אותנו מבחוץ וגם מבפנים. וכאשר השאיפה הזאת לנורמליזציה מצאה שעת כושר להיכנס לתרדמה, אנחנו היינו על סף תרדמת, על סף קומה. כלומר, אם אנחנו משכנעים את עצמנו שהמדיניות שלנו נכונה, ואם אנחנו נשחד את החמאס בכסף ובמקומות עבודה לעזתים, אז הם יהיו רגועים ולא ירצו להרוג אותנו, אז אנחנו נרדמים בשמירה, כי יש נטייה של מקבלי החלטות, גם בזירה המדינית וגם במערכת הביטחונית שלנו, להציג כל הזמן ניצחונות. הנה, אנחנו ירינו עליהם 100 רקטות, והם עכשיו מורתעים, כי אנחנו הצלחנו להשיג מה שרצינו. ולא הבנו שהם לא מורתעים ולא בטיח, שהם לשיטתם ממשיכים בכוונה שלהם להשמיד את מדינת ישראל, ומחכים לשעת כושר. ושעת הכושר הזאת נמצאה, מסיבות שונות הם גם הבינו שישראל עכשיו מפוררת ומפולגת, ואולי לא כל אנשי המילואים יבואו, ולכן זו שעה טובה לתקוף אותנו, והם מצאו אותנו שנרדמנו בשמירה, שוב, גם ההנהגה, וגם הפיקוד הביטחוני והצבאי. אם אנחנו משווים שוב את העניין למצבו של חולה כרוני, אז לפעמים אתם יודעים שדווקא מכת חשמל יכולה להעיר אדם שנמצא בסוג של קומה, בסוג של תרדמת, וחטפנו מכת חשמל בשמחת תורה, והמכת חשמל הזאת מאירה אותנו. העירה אותנו באותו יום, זה לקח שעות, לפעמים ימים במערכות מסוימות, ועכשיו הגוף הזה מתעורר לחיים חדשים, ואוסף את כל חלקיקי הגבורה, ואת כל האומץ, ואת כל התבונה שיש. עכשיו אנחנו מאוחדים למדי בהבנה שזה או אנחנו או הם, ונצטרך לחסל את המחבלים בעזה. וההגדרה מחבלים היא הגדרה רחבה פה, כי זה לא רק אלה שנושאים נשק, כפי שראינו באותה שמחת תורה, זה לא רק המחבלים הרוצחים שבאו עם קלצ'ניקובים, זה גם ההמונים העזתים שבאו אחריהם עם גרזנים ומאדרים, ובאו לשחוט ולשדוד ולרצוח. אנחנו את ההגדרה הרחבה הזאת מיישמים עכשיו בעזה, כי כשאנחנו שולחים פצצה של טון לבית שמתגורר בו איש חמאס, אנחנו כבר פחות בודקים מה מצבם הנפשי והגופני של השכנים שלו באותו בית, ולכן המבצע הזה, המלחמה הזאת, פועלת בטקטיקות צבאיות מותאמות לסיטואציה שלנו.
השאלה הגדולה שיש כמובן היא, בהנחה שלא יעצרו אותנו ושלא נעצור את עצמנו, ונצליח להשיג את היעדים הצבאיים של המלחמה הזאת, מה יהיה למחרת? ופה יש מקום לדאגה, כי אני שומע להתערבות ולסיוע האמריקאי יש תג מחיר שהוא כבד מאוד, מסוכן מאוד. הם היו רוצים שאחרי שנהרוג את החמאס, והם מבדילים כמובן את החמאס מכל השאר, אחרי שנהרוג אותם נביא את אבו מאזן או את יורשיו לשלוט בעזה, ואז תוכנית שתי מדינות לשני עמים שוב תהיה על השולחן. מהדבר הזה צריך כמובן להיזהר מאוד, ונדמה לי שיש גם אצלנו יותר אנשים שמבינים שהרשות הפלסטינית היא הבעיה ולא הפתרון. מה עושים עם האוכלוסייה הערבית בעזה אחרי שנשלוט בה? אם זה היה תלוי רק בנו, היינו צריכים לנסות ליישב אותם בסיני, אבל אני לא רואה את המצרים משתפים פעולה בהתלהבות גדולה עם התוכנית הזאת. היה נדמה לפני שנים אחדות שהייתה שעת כושר כזאת, והמצרים היו מוכנים לדון בתוכנית כזאת, אבל בגלל ההתנגדות החריפה שהייתה אצלנו מבית לתוכנית כזאת, הם ככל הנראה יורדים מזה עכשיו. אני לא רואה שהם מוכנים לקלוט אפילו עזתי אחד מטעמים הומניטריים או גיאופוליטיים. אני חושב שאנחנו נשאר עם הבעיה של הערבים בעזה, כפי שאנחנו נשארים עם הבעיה של הערבים ביהודה ושומרון. אני לא חושב שיש לנו היום אפשרות לערוך שינוי גיאופוליטי במונחים שדיברו עליו לפני 100 שנה, והזזת אוכלוסיות היא אולי אפשרית באופן וולונטרי, כשהאוכלוסיות לא טוב להם ויש להם פתח להגירה, יכול להיות שרבים מהם יהגרו, אבל אנחנו לא נמצא בעוד שנה או בעוד 10 שנים את רצועת עזה ריקה מערבים, ולכן אנחנו צריכים להגדיר נוסחה שתאפשר לישראל לשלוט בשטח, אם מקרוב ואם מרחוק, באופן דומה למה שיש ביהודה ושומרון. יש לנו שני מודלים כרגע מול העיניים, אחד עזה שממנו התנתקנו תחילה באוסלו ואחר כך בהתנתקות ממש, והם הצליחו בוואקום הזה שנוצר הצליחו להקים ממלכת טרור מסוכנת. לעומת זאת ביהודה ושומרון, שהיו חשופים לאותם תהליכים, לפחות באוסלו, בחומת מגן, שינינו את המשוואה, ואנחנו נכנסים לילה לילה לשכם ולג'נין ולמקומות אחרים, כדי לכסח את הדשא ולהילחם בטרור. העובדה הזאת שאנחנו יכולים לפעול מבחינה ביטחונית באופן חופשי, פחות או יותר, ביהודה ושומרון, יוצרת את ההבדל בין מה שהתרחש בעזה ובין מה שקורה ביהודה ושומרון. אנחנו עדיין סופגים טרור קשה, כואב, רצחני, גם ביהודה ושומרון, אבל אנחנו מצליחים לשלוט על גובה הלהבות, ולכן שם לא נוצרה ממלכת טרור שמאיימת על כל מדינת ישראל. יש לי עוד שאלה. בשבת, כמה עמודים אחריך, כתב חיים רמון ומאשים את הימין שהחלשנו את רש"פ כדי לספח את יהודה ושומרון. הלוואי, הלוואי, הלוואי שהוא היה צודק. כלומר, זה נכון שנתניהו החזיק שנים רבות בהשקפה שההפרדה בין עזה ליהודה ושומרון טובה לנו, ושהפיצול הזה מונע עלינו לחץ קבוע לביצוע שתי תוכניות, לביצוע תוכנית של שתי מדינות, שהוא כבר בימי אובמה הביע לפחות את הסכמתו העקרונית ליישום התוכנית הזאת, והוא היה בטוח שהוא יצליח לקיים את ההפרדה הזאת בלי להינזק, רק שהוא שכח
שכשמממנים את החמאס, לחמאס יש אמנה ותוכניות משלו, והם לא שכחו אותה, בניגוד לכל מיני יהודים אצלנו ששכחו מה כוונת הערבים. וכשהוא חיזק את החמאס בתקציבים, במקומות עבודה, בתוכניות פיתוח, שמעתי כל מיני אנשים שמתכננים להקים אימלחותי מול חופי עזה ואתרי תיירות בג'נין, כל ההבלים האלה נועדו לשרת את היכולת להיות עם נורמלי ולחיה איתם בשלום ובשלווה. לא נוכל. הם לא רוצים, ולכן המלחמה איתם, אם לא הייתה מרצוננו כדי לשחרר את כל המולדת שלנו, היא כפויה עלינו בגלל האויב. ולכן זה נכון שנתניהו בפועל חיזק את החמאס בשנים האחרונות, אבל הוא לא החליש די את הרשות הפלסטינית, והעובדה שהרשות הזאת ממשיכה לממן טרור ולתמוך בטרור באופן קבוע, לא הפריע לו להמשיך לחיות ולפרנס את השקר שראשי מערכת הביטחון שלנו, כולם, מקצה לקצה, בסדיר, במילואים, בדימוס, במצב של פוסילים, גם אחרי 100 שנה, הם עולים לרשתות ומסבירים לנו למה זה כל כך חשוב ולמה הרשות הפלסטינית נלחמת בטרור ולמה היא חשובה לנו. העובדה הזאת הוכחה כשקר, ולכן לצערי נתניהו לא החליש מספיק את הרשות הפלסטינית במגמה להגיע לריבונות מלאה, לסיפוח ביהודה ושומרון. הלוואי והיה עושה את זה, הוא לא רוצה את זה, הוא לא רצה את זה מעולם, הוא לא רצה את זה גם כשטראמפ העלה את האפשרות עם העיוותים שלו, עם כל התוכניות שלו, איך זה צריך להיראות. נתניהו לא רצה את זה לא בגלל המגבלות של טראמפ, אלא מטעמיו שלו. הוא לא רוצה שיהודה ושומרון כולם יהיו חלק ריבוני ממדינת ישראל, ולכן הוא לא החליש מספיק את הרשות הפלסטינית, וחבל. מה שקומם אותי באמירה של חיים רמון, זה שכאילו הוא מנסה למצוא את האשם במקום הלא נכון, במקום להגיד, הוא אמר, בגלל שרצינו להחליש את הרש"פ, סליחה, בגלל שבכלל הרש"פ, הרשות הפלסטינית, הוקמה בהסכמי אוסלו, הגענו למצב הזה. וכשחשבתי שכשיהודית שאלה אותך בעצם איך הגענו לשמחת התורה השחור הזה, לשבת השחורה הזאת, והסברת יפה מאוד שהיינו בתרדמת, אם אפשר עוד להעמיק ולשאול מה הביא אותנו לתרדמת, ולעניות דעתנו זה כמובן אוסלו, אני מניחה, זאת אומרת צריך לשים את ה... אולי לא עכשיו, אנחנו במלחמה, אבל לא לשכוח שאנחנו 30 שנה ככה בגלל אוסלו. וזה שהוא אומר שהכל זה בגלל שאנחנו ניסינו להחליש את הרש"ב, כי רצינו ריבונות, זה כל כך מעוות. אם היה ריבונות לא היינו מגיעים לדבר הזה. ולכן התהליך לא התחיל באוסלו. מדינת ישראל יכולה הייתה להכיל ריבונות ביום השביעי של מלחמת ששת הימים. והעובדה שלא החלנו ריבונות והשארנו את זה באיזה מין מצב שהוא פורמלי, החזקה לוחמתית, השמאל קורא לזה כיבוש, אנחנו קראנו לזה שלטון צבאי של צה"ל, אבל לא ריבונות של מדינת ישראל, בניגוד למה שעשינו בירושלים וברמת הגולן, העובדה הזאת אפשרה בכלל את אוסלו, כי נוצרו קשיים בבקום הזה, והקשיים האלה קראו לאיזשהו פתרון. אז במקום שהפתרון יהיה ריבונות, הפתרון היה בוא נקים להם רשות פלסטינית בדרך למדינה כדי שהם יהיו שם ואנחנו נהיה כאן. אבל אוסלו לא נוצרה בחלל הריק. נכון, וכשאנחנו מאשימים את אדריכלי אוסלו, זה בעיקר בגלל שהם הכירו בערפאת וברוצחים שלו, אבל באופן עקרוני, מדינת ישראל הייתה צריכה להבין את המשמעות ההיסטורית של מלחמת ששת הימים, ולהכיל ריבונות על ארץ ישראל. אריה, האם אתה, פרופסור אריה, האם אתה רואה שאנחנו חושרים ומתיישבים בעזה? אני חושב שהדבר הזה רצוי מאוד, אני רק לא רואה את מדינת ישראל בעתיד הקרוב מובילה מהלך כזה. אנחנו כבר לא בתקופת גוש אמונים
50 צעירים נלהבים ומשוכנעים בדרכם יכולים להקים שני צריפים ולתקוע דגל. זה היום, אם זה לא יהיה מהלך מדינתי, זה כנראה לא יהיה, ואני לא רואה את מדינת ישראל היום מחדשת את ההתיישבות בגוש קטיף. אנחנו אולי הבנו, אולי היו כאלה שהבינו עכשיו מה שאמרנו בתקופת ההתנתקות, שאם גוש קטיף לא יהיה, אז המלחמה תעבור אל העוטף. אמרנו את זה, הזהרנו, אמרנו רקטות ולעגו לנו, בטח יהיו רקטות על אשקלון, בטח יתקפו את כל היישובים, הלא אתם רק ריתקתם כוחות צבא כדי לשמור עליכם שם, ולא הבינו שכשכוחות הצבא שמרו על נצרים ועל כפר דרום, הם מנעו את הטבח בכפר עזה ובנחל עוז. אבל מצד שני אמרת שאנחנו חייבים עכשיו כדי לנצח, להחזיר את השליטה הישראלית, אם הבנתי נכון, לעזה, הבנתי אותך נכון, כן? שצריך מה זה ניצחון? אם היית צריך לסכם את זה במשפט אחד, זה החזרת השליטה הישראלית לעזה, זה, אי אפשר את זה בלי התיישבות. נכון, אני לא חושב שישראל מסוגלת לשלם את המחירים שכרוכים בשליטה מלאה בעזה, כפי שאנחנו שולטים לצורך העניין בשכונות הערביות במזרח ירושלים. אנחנו יכולים להתקרב ככל האפשר לדגם של יהודה ושומרון, לדגם שבו אנחנו הכוח הצבאי היחידי המשמעותי באזור, ואנחנו יכולים להיכנס לילה לילה כדי להרוג מחבלים ולעצור מחבלים גם בעזה, גם בחאן יונס, גם ברפיח. אני לא חושב שהיום אנחנו מסוגלים בתוך עזה לשלוט באמצעות הקמת יישובים שהתנועה של צה"ל והמתיישבים תקיים שליטה משמעותית יותר בתוכם, כי הדם שנקיז שם בתחזוקה של הדבר הזה, אחרי שנתנו למפלצת הזאת לגדול, המחירים יהיו כאלה שמדינת ישראל לא תעמוד בהם ולא תרצה. אבל אנחנו באמצע, אנחנו גודעים את המפלצת עכשיו. אנחנו מרסקים אותה, מוחקים אותה, ואחרי שנמחוק אותה, אריה, אני רוצה שתגיד, אנחנו רוצים לחזור לשם, ואנחנו נחזור, אני לא מקבלת את זה. אנחנו לא הורגים את המפלצת. אנחנו חייבים להרוג את המפלצת. אנחנו חייבים ואנחנו לא הורגים. אנחנו כנראה לא יכולים. כי כשיש מיליון או שני מיליון חמאסניקים בעזה, זה לא רק ה-50,000 חיילים שלהם. אנחנו יכולים להרוג 50,000 מגויסים לחמאס. נגיד שאנחנו יכולים. כי המתאר המסוכן יותר הוא מתאר שהם לא נלחמים בנו כל הזמן, אלא יורדים למחתרת. עכשיו הטנקים הסתובבו ברחובות ומה? וביום החמישי או החמישים, טנק יעלה על מטען של 300 קילו, וזה יקרה. ויהיו הרוגים חס וחלילה שם. וגם ביום ה-51 ו-52. המתאר שלנו יהיה מתאר של דרום לבנון, כי בסופו של דבר אין שם 50,000 חמאסניקים, יש שם 2 מיליון רוצחים. ושני מיליון רוצחים, כאשר הם ממלאים את השטח פיזית, אם אנחנו לא מסוגלים לבצע טרנספר, ואנחנו לא מסוגלים לבצע אותו מבחינה גיאופוליטית, אנחנו נצטרך להקיז דם בכמויות כאלה שמדינת ישראל לא תעמוד בהם. ולכן אנחנו צריכים לשלוט בזה באותה טכניקה, או באותו מודל שאנחנו שולטים בג'נין ובשכם, ולא ברמה שאנחנו שולטים במזרח ירושלים. לצערנו, אנחנו... התהליך שחוללנו בשטח, מאז אוסלו, מאז ההתנתקות הראשונה והסרת האחריות מעזה, עזה ויריחו תחילה, תזכרו, מאז שהסרנו את האחריות ולא סובבנו את הגלגל אחורה כפי שסובבנו אותו ביהודה ושומרון, כפי שאנחנו שולטים גם ביריחו, הם שם מנהלים את חייהם, אבל אנחנו נכנסים לילה לילה לעקבת ג'אבר והורגים מחבלים, ולכן את הדגם הזה אולי אפשר יהיה להגשים ברצועת עזה. אני לא רואה אפשרות לשליטה גם ברמה המוניציפלית בעזה. אנחנו, אריה, בתנועת הריבונות יותר אופטימיים וחושבים שנוכל לחזור ליישב את עזה. אולי לא כל כך קרוב. אבל גם כשישבנו את עזה, ישבנו את גוש קטיף.
עזה הייתה ממלכת טרור עצמאית גם כשהיינו בגוש קטיף, רק שהאפשרות של צה"ל להיכנס ולצאת הייתה הרבה יותר טובה. אבל מאז אוסלו אנחנו לא בעזה. גוש קטיף היה גוש של יישובים יהודיים שהייתה לו חשיבות עצומה, אבל לצערי הוא לא הביא לשליטה לא בעזה ולא בבית חנון ולא ברפיח. אנחנו מקווים שכבר יש התפכחות רצינית שאוסלו הביא למצב הזה, וכמו שאתה אומר, עוד לפני אוסלו, בגלל שלא הכלנו את הריבונות, וההתפכחות הזאת לבטל את אוסלו ולהתקדם, שאנחנו כן נשלוט בעזה בצורה כזאת, שאפשר יהיה ליישב, ניישב, וזה, כמו שאתה אומר, יביא ליותר ביטחון. וגם תושבי עוטף עזה יוכלו לחיות ביתר ביטחון באזורים שלהם, ושהם יחזרו במהרה. אז עוטף ושם עזה אנחנו יוכלו חותרים, לחיות מנסים, כן. בדרך... אני חושב שהעוטף וגם מדינת ישראל תוכל לחיות ביתר ביטחון, בהשוואה למה שהיה עד עכשיו. אם נצליח להכות את החמאס מכה קשה ולהגיע למצב שבו אנחנו שולטים צבאית בכל השטח. האם אנחנו יכולים להפוך את הגלגל בעזה? אני מזכיר לכם שגם בשנים של שיא ההתיישבות ביהודה ושומרון, עזה הייתה בעיה נפרדת ושונה מבחינת ההתייחסות שלנו, והקמנו גוש התיישבות, ולא הצלחנו להשתלט בהתיישבות על כל רצועת עזה, ויכול להיות שכפי שאנחנו טוענים שביהודה ושומרון חוללנו שינוי בלתי הפיך בדמוגרפיה של ההתיישבות, בעזה הערבים חוללו שינוי בלתי הפיך, אני חושש שזה המצב, אני לא רואה אפשרות שאנחנו נפזר עכשיו 50 התיישבויות בתוך רצועת עזה, ונצליח להעביר, להעתיק את המצב של יהודה ושומרון לרצועת עזה. נדמה לי שהדבר הזה לא ישים. אנחנו נקווה לפחות שזה כן מסכימים ישים. על זה שצריך שליטה צבאית. על זה אנחנו הסכמנו. בוודאי. ושאף גורם אחר, לא הרשות הפלסטינית ולא אף גורם זר אחר, ישלוט באזור שם. איך וכמה וזה, אנחנו נדבר על זה עוד. יהודית. תודה רבה, אריה. ואנחנו בכל אופן שואפים לחזרה לגוש קטיף, להקים התיישבות. מה שהיה זה לא מספיק, צריך להכפיל ולהגדיל, בדיוק כמו ביהודה ושומרון, להפוך את זה למשהו בלתי הפיך. תודה, אריה. את גוש קטיף אפשר להקים, כי השטח ברובו נותר בלתי מיושב, אבל תסתכלו על המפה של רצועת עזה, קשה מאוד למצוא שם מקומות שאפשר להכניס התיישבות, בלי להרוג 500,000 ערבים או לגרש אותם לאנשים. תודה אריה, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. יום טוב.